שלום וערב טוב לכם מאצטדיון טדי, מזג אוויר מושלם לכדורגל, אין לנו את הלחות של מרכז הארץ, אוויר הרים צלול כיין כאן בירושלים, וזהו, זמן הכדורגל הגיע. ביתר ירושלים תפתח את העונה החדשה עם משחק ביתי מול הפועל באר שבע. אני מניח שיהיו פה יחד איתנו עוד 30,000 אוהדים. הערב זה צנוע יותר, אבל אני בטוח שבביתר רוצים כבר לראות משהו. חנה מקביע מצד ימין. זהבי פספס את הכדור. עוד הקבעה לרחבה. וזה מלטף את העמוד ויוצא החוצה. בריבאונד, כשקינדה הלך להרים, כל ההגנה יצאה. אף אחד לא ראה את קונסטנטין בפינה הרחוקה. נכנס עם הפס יפה, זה היה צריך להיגמר ברשת. איזה יופי, מוחמד תחת לחץ מצליח לשחרר את המסירה. ועכשיו מיכאל אוחנה, עם המהירות שהוא מפתח, ועם השליטה הפנומנלית בכדור. הביתה לידיים של גלאזר, אבל הנה קמצוץ ממה שאוהדי ביתר הולכים לראות העונה. ממספר 11, כמעט אמרתי אלי אוחנה, אבל לא, זה מיכאל. מיכאל אוחנה, מחזיר לקינדה. קינדה הולך על ביתה, גם היא לא מספיק חזקה לידיים של גלאזר. לקבוצה שבועטת, אסור להציף שחקנים שקרובים לחומה. הנה ביתה האדירה הזאת של קונסטנטין, יוצאת החוצה. אין קרן לביתר, גלאזר לא נגע בכדור. מיכאל אוחנה עם הכדור החופשי לזכות ביתר. כדור חד וטוב, והנה 1-0! הנה 1-0 של אור זהבי. לא, שלומי אזולה, הוא זה שנוגח פנימה את הראשון של ביתר לעונה החדשה. שלומי אזולאי, יש לו משחק ראש נהדר, והאמת, הוא הניח לו את הכדור על הראש, אוחנה. יופי של הגבר, כדור לא קל להגנה, כי השוער לא יודע אם לצאת. ההגנה מאבדת את השמירה שלה פה, שלומי אזולאי חופשי ומאושר, לבד מדי, ברור. עכשיו משחרר את הלחץ שהיה לביתר ירושלים במחצת הראשונה, רוני לוי אמר, אנחנו צריכים גול שישחרר את הלחץ, אז הנה הגול הגיע. שוב זהבי עם הכדור. קונטה. בחזרה מקינדה, קונטה הולך קדימה, הולך על ביתה, ועל המסגרת, אז הנה גם שחקני ההגנה של ביתר יכולים לאיים על השעה. אוחנה, הכניס כדור גדול, פלומה עכשיו, שוב אוחנה, זה צריך להיות 2-0, אבל זה לא קורה. פלומה נפגע שם. נס ציונה רוצה להשיג שער שוויון, הנה אופיר מזרחי, קרוב לרחבה של ביתר, רז שטיין, עם העקב מוסר לנחמיאס, שמוציא את הרוחב, והנה שער השוויון של לילאי, איזו בומבה של האלבני, 1-1, דממה כאן בטדי, לילאי מפציץ את הרשת ותראה את האוהדים של נס ציונה. קודם כל לילאי לא שחקן שכובש הרבה, אבל פה מסיים עם המלא, פנטסטי. איתמר ניצן אין סיום סיכוי, ונס ציונה התחילה ל... אין לה מה להפסיד, התחילה ב-10 דקות האחרונות לשחק כדורגל. ביתר ירושלים הרגישה נינוחה מדי, פשוט נינוחה. יש עוד רבע שעה, ביתר מן הסתם תנסה עכשיו להפעיל עוד לחץ, כי היא קצת הורידה רגל מהדבשה בדקות האחרונות, ונתנה לנס ציונה לצאת קדימה. הנה ליבאי גרסיה! שמחתי את המסגרת, אבל זה היה קרוב מאוד. מהלך טוב של ביתר. האם נראה פה גול, ניצחון, לזכותה של ביתר ירושלים, בכדור האחרון של המשחק. ורן נמצא שם, גם אור זהבי, גם קונטה. הנה הכדור עולה, והנה שער הניצחון של ביתר ירושלים. אנטוני ורן, בביתה האחרונה, מנצח את המשחק. כמה אכזרי הכדורגל יכול להיות מבחינתה של נס ציונה, וכמה משמח מבחינת ביתר ירושלים. מה אני אגיד לך, היה כתוב על זה גול. אכזרי. כן, חצי דקה לפני זה סיכמתי קצת מוקדם מדי. השופט נתן עוד כמה שניות, ושחקני נס ציונה רצים לשופט ואומרים לו, עבר הזמן, אבל הם היו צריכים לשמור בקרן גם את הנוגח וגם את ורן.
וזהו, ביתר ירושלים יכולה לסמן וי, 2-1, והאטמוספירה היא אחרת אחרי ניצחון, אין מה לעשות. יש כמה אוהדים של ביתר שלא ראו את הגול הזה, כי הם מיירו הביתה. קהל, חבדו את השחקנים, תישארו עד לשריקה של השופט, בכל תוצאה, ורק אז תלכו הביתה. לקח לכל העונה.